קמפינג משפחתי, שכולם ביחד. אבל אתם לא מראש ישנים בממד, אתם... לא, כל המשפחה ישנה בחדר שלא שצמוד לממד. כל המשפחה זה אומר חמישה אנשים, אז כן, זה בהחלט דבר לא... שקרה, התחיל אחרי מאתמול. יומיים בעצם, כבר שני ילדות. כן, לא פשוט, ומה עם המשפחה שלך באור יהודה? אבא ואמא שלי כבר יצאו מה...